הרובה האחרון בסדרת המטענים זה ספיד לודר 3000, לא שייך, היחיד שלא שייך לחברת סופר סוקר, אבל בחברת ספיד לודר הבינו את העניין של מטענים, שאנשים לא אוהבים לפמפם, ופה הם נתנו רובה שפשוט אפשר להחזיק בשני ידיים, עם תא לחץ גם אלסטי, זרם חזק לאורך זמן, ושני כיווני ירי שיכולים להגיע עד 180 מעלות אחד לשני. בשביל הטעינה שלו, משום שאנחנו לא צריכים פמפם, אנחנו צריכים את המטען, את ה-QFD, מתחבר לצינור גינה. ברגע שהוא מחובר לצינור הגינה, כל מה שאנחנו צריכים זה רק להטעין אותו. אחרי שהוא טעון, יש לנו שני רובי מים באחד. יורים לאורך זמן, לא צריכים פינפון. רובי מים ספיד לודר 3000.